Da me lo segno. אלכס שלי, אתה חי? לא ממש, לא ממש. אלכס שלי, אלכס. נו, תפסיקי לעשות מזה סיפור. אני בסך הכל רוצה לנצל את ההזדמנות לפני הסוף לקרוא לכם משהו קצר שכתבתי. עכשיו, כשאני בתוך הבור, זה הזמן להסתכל לאחור. וכיצד לסכם, זו לא בעיה. היה טוב וטוב שהיה. נולדתי לפני שנים 70, במשקל 4.72 קילו. יצאתי לאוויר של אירופה המושלגת, ואימי, זיכרונה לברכה, הייתה מודאגת. בגלל שהיו לי בעיות בעיכול, והייתי משאיר כתמי דם בחיתול. אבל גדלתי לאט לאט, והנה אני בן שנה אחת, עומד לבדי ואומר דה דה דה, ואוהב להשיט ברווזים בבידה. אך גדלנו בבית צרפתי למהדרין. בין שנתיים רמתי למשלה לגן, בתוצרותיו של אבי מוגן, לגננת קראו הגברת דונגה. נאמר שטיפות מים לברזילאי דונגה. כל בוקר היא שרה לנו שירים בפולנית, אבל בצהריים הייתה כבר כל כך עצבנית. הייתה מרביצה על היד עם סרגל, פסיכולוגית חפצתי אותה לשגל. כשהגיע הזמן ללכת לבית ספר, סבי עליו השלום שהיה אחלה גבר. דרק, לך לבית ספר דתי. אבל אמא אמרה שישאלו אותי. אבא אמר שאלך לבית ספר של הציונים, אבל אמא אמרה שישאלו אותי. אבא אמר שאלך לבית ספר של הציונים, כמה התחלתי כל הציונים.